שאני אוהבת את הים וחשוב לי לשמור עליו, וזאת העיר שלי, וחשוב לי שיהיה פה יפה ונקי ושהים. קודם כל, זה דבר שחשוב לנו, זה הסביבה שלנו. המשאב הכי חשוב פה באילת זה בעצם הים. אנשים באים לפה בשביל האווירה, בשביל הים. חשוב לנו מאוד לשמור על הסביבה שלנו. אוהבים את הים, אוהבים לעיר שלנו. זה הסביבה שלנו בסופו של דבר. זה הסביבה שלנו שאנחנו נמצאים בה. חשוב שהיא תהיה נקייה, אסתטית. נכון.